להתקדם. מה עוד נתנו בחדשות השבוע? הודעה של היועץ המשפטי לממשלה על הבדיקה החדשה בעניינו של ראש הממשלה. יופי, בדיקה, ממש חדש. בואי, כבר בדקו את עניין המתנות, והחשמלה ביום כיפור, והשקיות חלב, והריהוט גן, הכל בדקו, הכל בדקו. כל פעם אתם מדליקים סתם, בסוף זה נגמר בלי כלום. כבר עשו לו בדיקה אפשרית. הדבר היחיד המעניין שגילו זה שהוא מזרחי. מה בודקים? מה בודקים הפעם? החשד שנבדק נוגע להעברות כספיות, שעל פי החשד נהנתה מהן משפחת נתניהו. יופי, כספים ומשפחה, ממש חדש. בואי, תמר, תדייקי. מה זה? על פי החשד נהנתה משפחת נתניהו. תסתכלי עליהם. יש לה חשד שהם נהנים? די, מספיק. אי אפשר כל פעם סתם להטריף את הציבור עם רכילות על שרה וביבי. תאירו אותנו כשהמשטרה תבוא. למשטרה הם קיבלו את הוראת הפרוץ. הווה אומר שהם יכולים לחקור בעזרה אם הם יחליטו לעשות כך, לאסוף מסמכים, לבקש צווי חיפוש, לבצע חיקורי דין בארץ ובחול. יופי, חיקורי דין, ממש חדש. וגם ממש עברי. ובמשטרה קיבלו את הוראת הפרוץ? מה זה בכלל הוראת הפרוץ? אברמוביץ' ותמר ויונית וכל שאר אחרי ישראל ששונאים את ביבי ושרה נתניהו, תפסיקו להתרגש מכל פרוץ. כל פרוץ. בכלל, הסונים של ביבי, הם רק רוצים כבר לראות אותו ואת שרה יוצאים מבית ראש הממשלה, ולא אכפת להם איך שפתאום יום אחד ימצאו עליהם משהו פלילי, שפתאום יעבור חוק שיגביל את מספר הכהונות שלו כראש ממשלה, שפתאום הממשל האמריקאי יעביר כספים לעמותות כמו V15 שעובדות כדי להפיל אותו. רק בדבר אחד, הם לא מאמינים שמישהו יצליח לנצח את ביבי בבחירות. ואני, אני מדבר איתכם על אנשים שמאמינים בשלום עם ערבים, הם מאמינים בהכל. השונאים של ביבי כל כך שמחו השבוע לשמוע על הבדיקה המשטרתית נגדו, כי הם כבר מזמן איבדו את התקווה שמישהו ינצח את ביבי בבחירות. כי בואו, יש עוד איזשהו מנהיג ישראלי, מישהו עם שיעור קומה שיכול להציג תוכנית מדינית, חברתית, כלכלית, לסחוף אחריו את הציבור ולהיבחר לרשות ממשלה? אני בטוח. אבל בואו. בואו נשמע, בכל זאת, שתהיו ראש ממשלה, איך תביאו לשלום, או להפרדה לפחות בינינו לבין הפלסטינים? איך תכניסו את החרדים לחברה? איך תחזירו אותנו ליחסים תקינים עם העולם? איך תורידו את מחירי הדירות? ככה חשבתי. תראו, בדרך כלל אנחנו בתוכנית, אנחנו מתאמצים למצוא איזושהי זווית מיוחדת, להכניס איזשהו טוויסט, כדי לשאול שאלה שעוד לא נשאלה, כדי שהיא תביא תשובות שעוד לא נאמרו. אבל הפעם, אני חושב שזה יהיה מספיק מקורי פשוט לשאול, מה יהיה ביום שאחרי ביבי? אל תגיד את זה אפילו לא בצחוק. אפילו לא בצחוק. אני חושב שמישהו צריך לתת תשובה. בואו אנחנו ננסה לענות על זה. מה הדבר הראשון שיארי יעשה כראש ממשלה, כאילו? קודם כל שחרית. כשיאיר ולי ייכנסו למעון ראש הממשלה, שרה תצא מדעתה מהמחשבות, מה יהיה עם הפירורים האלה מהפרשות חלה? אבל הייתה עוזרת! ראש הממשלה יאיר לפיד נפרד מנתניהו בטקס רשמי ואמר לו שהוא עשה דברים איומים לישראל והבטיח שהוא ימשיך את דרכו. יאיר לפיד השתלט על משרד החינוך וישנה את כל החומר בהיסטוריה שהתאים לטעויות עובדתיות מטורים ישנים שלו. זנון היה... ראש הממשלה בוז'י, הוא יעביר את ישיבות הממשלה לבור. לא לבור בקריה, לסתם בור, כדי שהוא יוכל לזחול גם לממשלה שלו. כשברק ימונה לו ראש ממשלה, יוכח סופית שזו סתם הייתה שמועה מכוערת על האלצהיימר. ומי ששכח הכל זה אנחנו. כשליברמן יהיה ראש ממשלה, סוף סוף יהיו פה נישואים אזרחיים, כל כך אזרחיים, שבן אדם יוכל להתחתן עם הבת שלו. לצורכי מס, כמובן. ליברמן, כשהוא ייכנס להיות ראש ממשלה, הוא יעשה את כל מה שהוא אמר שהוא יעשה ולא עשה כשהוא היה שר ביטחון. כן. שזה כל הדברים שהוא הבטיח שהוא יעשה ולא עשה כשהוא היה באופוזיציה. שזה כל הדברים שהוא הבטיח שהוא יעשה ולא עשה לפני שהוא הגיע לכנסת. שזה כל הדברים שהוא הבטיח כשהוא עוד היה באיגוד הסטודנטים. שזה כל הדברים שהוא הבטיח כשהוא היה בצבא. שזה אין מייל בית. תבוא מחר, אולי יהיה. אני נותן לאדון אפסן 48 שעות להביא מייל בית. להפתעת כולם, ראש הממשלה בנט הסכים לאפשר לספינות משט אירופאיות
לאגון בעזה, ככה כשחיילי השייטת השתלטו על הסיפון, הם יוכלו לאנוס גויות שיקסות טובות מראה, לפי ההלכה. תגידו, מה קורה שם במכינה הצבאית הזאת? מה הקטע שם? מה זה השאלות האלה? למה הם מתכוננים שם? האם מותר לי לאנוס שבויה? האם מותר לי לימול מחבל מנוטרל? האם אני יכול לסקול את הפילגש של הסרסאפ? זה דברים שאני נורא רוצה להתכונן אליהם לגיוס. זה נורא חשוב לי. לא התכוננתי לאונס. זה צריך עתידו. המבחן היום על האונס במכינה? היום זה מלא מחבל? אף אחד לא שאל את זה. מה קורה במכינה? כי כולם שאלו למה הוא ענה את התשובות האלה. כן, אבל למה שאלו את השאלה הזאת? רק עידו, לפעמים יש לו צלילות כזאת שאומרת, למה שאלו אותו את השאלות האלה? אני מאוד מטריד אותי בגיוס. רק האופציה שאני אתקל בשבויה. ומהכבוד שלי זה לאנוס אותה. עכשיו, מה עושים? מבחינים מקובעת מראה, אתה יכול. אוקיי, זה מספיק, הנקודה ברורה. אנחנו צריכים להיות מאוד מודאגים מזה שמתנגדי ביבי איבדו תקווה שמישהו יצליח לנצח אותו בבחירות, שהם כל כך שמחו השבוע כשנפתחה נגדו בדיקה משטרתית. מה, אנשים בארץ עד כדי כך איבדו אמון במערכת הפוליטית שהם התחילו לסמוך על המשטרה? חמור מאוד. חמור מאוד.